אם יש גזרה רוחנית שרוצים לגרום לעם ישראל לעזוב את הדת, צריך מסירות נפש ואפילו של בודדים. כמו שמתתיהו בחמשת בניו ניצחו את יוון, אתם שומעים, יוון זה לא אמריקה, יוון זה שליטה על כל העולם. אתם תארים לכם מה זה לנצח את יוון? זקן מתתיהו, חמשת בניו הולכים לנצח. מה הוא אמר להם באותו בוקר? מה הוא אמר להם? אתם באים? יאללה, קחו את המקלות, נלך. לאן הולכים? בואו, נלחם ביוון. איך זה מתחיל? תארו לכם, אחד מראש העין אומר למשפחה שלו, חבר'ה, מטוס אל על אמריקה, גומרים עליהם. יש ידע. מחזירים אותו ישר בחזרה ראש העין. מה קרה לך? צריך הסתכלות. ואנחנו חיים היום בזכות מתתיהו, בחמשת בניו, שהם יצאו למלחמה. למה? כי הקדוש ברוך הוא צריך את הנחשון. איך נבקע ים סוף? היה אחד שקפץ ראשון, קוראים לו נחשון בן עמינדב, בזכות שהוא מסר את נפשו, נבקע ים. איך ניצלו עם ישראל? כשזמרי היה עם המדיינית לעיני ישראל והשם רצה לחלות את ישראל, היה פנחס. ויקח רומח בידו, בשעה שלקח את הרומח בידו, הקדוש ברוך הוא עשה לו 12 ניסים, והוא תקע את שניהם על החרב, יצא, ושבט שלם, 24,000 איש, לא נגעו בו. והמשפחה שלו, של זמרי, הנשיא, לא נגעה בו. איך זה? כי אם השם רוצה, ככה זה קורה. הוא צריך אחד שיעשה, שניים, מסירות נפש, זה הכל. איך נלחם אברהם אבינו עם ארבעת המלאכים? איך הוא נלחם? הוא אומר, דמשק אל עזר. בוא, הולכים ללחם, לוט נשבע, בן אחי נשבע, בוא. ואיך הוא נלחם? היה לו טנקים? לא היה לו. היה לו חול. חול לא חסר. הוא לקח חול וזרק. הגמרא אומרת, זה נהפך לחיצים בחרבות. איך יכול להיות שחול נהפך לחיצים בחרבות? אבל מי שיודע, כשחול עף במהירות גדולה ביותר, הוא יכול גם לשבור טורבינה של מטוס. מקור של ציפור קטנה במהירות של המטוס, שוברת את הטורבינה, המטוס נופל. 2.5 טון בומבה. היוו. זה חול. אז הקדוש ברוך אומר, אל בעיה, אתה תזרוק, אני אעיף מהר. אבל אם יש לך אומץ, אם אתה מאמין שהכוח זה לי, ואתה מתבקש רק למסירות נפש. אבל אם אתה חושב שהכוח לך, אז קח טנקים, מטוסים, מרכבה, מה שאתה רוצה. נראה כמה טועים. נחום איש גמזו חוזר על אותו דבר, כשהוא עומד לפני מלך והחליפו לו את היהלומים בחול. איך הוא ניצל? הוא אומר, גמזו לטובה. אם החליפו לי את זה, זה לטובה. ואז הוא אמר, זה חול של אברהם אבינו. וזרקו, בדקו, וזה הרג. וככה הוא ניצל. מי שמאמין בקדוש ברוך הוא ב-100% ויודע את ההיסטוריה של העם היהודי, יודע שבודדים ניצחו את כל העולם כולו. אברהם אבינו, אבי האומה הישראלית, אחד, אברהם העברי, הוא עומד בעבר אחד, כל העולם בעבר השני, כולם מאמינים בשמש, בירח, בכוכבים, בפסלים. הוא היחידי אומר, יש אלוקים, יש בעל הבירה. הוא שהביא את המונותואיזם לעולם. כל העולם היום מכיר לו טובה על זה. אמריקה הגדולה, רובה מאמינים, בזכות אברהם אבינו. זאת אומרת, צריך להבין דבר אחד, יהודים יקרים. כוח היחיד, אבל כשהוא רוחני אמיתי, יכול להפוך את הכל. לכן הקדוש ברוך הוא עמד ושתל צדיקים בכל דור ודור, מי היו המנהיגים שלנו במשך כל הדורות? מנהיגים רוחניים. עכשיו אנחנו נמצאים עם מנהיגים חילונים, 53 שנה, ופה בארץ המובטחת, שחשבנו שנתפטר מהגטו, ונגיע לכאן, נחיה סוף סוף בשלום, עברנו כבר 7 מלחמות. ורק מתדרדרים. והמדינה במשבר, והרבה עוזבים. למה? רוצים להסתדר בלי הקדוש ברוך הוא. אבל אפילו בוש, שהוא לא מאמין, לא זה, האבא, כשיצא ללחם בסדאם,
ביקש מהאומה האמריקאית להתפלל לקדוש ברוך הוא שהחיילים יחזרו הביתה בשלום. בלי בושה. באתם בלוויזיה. לעיני כולם. הוא מבקש והוא לא דתי. קלינטון, אותו דבר, מבקש. פה שמעתם מישהו מבקש? אף אחד. אף אחד. לבקש עזר מהקדוש ברוך הוא, זה להודות שהוא קיים. אוי ואבוי. להודות שהוא קיים. בעם היהודי לא נמצא מנהיג אחד שיכול להגיד שיש בורא לעולם וצריך לבקש סיוע ממנו. עזרה, תושייה, עצה. לא ביקשנו שירד לאיזה טנק יתחיל. להכיר רק שיש. גם זה לא מוכנים. מה היה מפריע אם בשעה שעפו תהילים לפה והיה 5 דקות זמן שהיו משמיעים פרק תהילים, 2 פרקי תהילים ומיליונים של יהודים היו אומרים ביחד פרק תהילים. היה לנו עבירה מזה או זכויות? לא, חס ושלום. מתי כספי. מתי כספי. נו, אז איך אתם רוצים שאנחנו נגיע למצב טוב? המצב מדרדר כל הזמן ורק ילך וידרדר יותר ויותר עד שתבוא הישועה רוחנית. לא תבוא, לא נצליח לצאת מהמצב הזה. תזכרו, הנה אני אומר באחריות, והעיתונאית פה כותבת. תזכרו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. העצה לא תבוא מחברי כנסת, העצה לא תבוא מאף אחד, רק מהעם. אם העם יחליט להתקרב לבורא עולם, כל אחד כפי כוחו, זה מה שישנה. אם חושבים שבהצבעות בכנסת ישנו חוק זה ויזיזו חוק זה, זה יפתור, שום דבר לא יזוז. העם קובע. כמו שהעם יכול לקבוע שהמנהיג הפעם יהיה שרון, ופעם הבאה מישהו אחר, העם יכול להחליט פשוט. המנהיג זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים שהוא ינהיג אותנו.